נכון? הנה ההסתדרות שלו שתיים! מעבד את הכדור לסירושטיין, שפוביץ', דוד רביבו וסירושטיין, הכדור הולך לסירושטיין, האם זה הראשון של אשדוד, זווית קשה, אבל הכדור הולך פנימה! ארם ומם סמך אשדוד בדקה 43! חטיפת כדור של סירושטיין, הגיעה לשצ'פוביץ', שצ'פוביץ', מחזיר לסירושטיין שמזווית קשה, מציע ריבון, גל הראל מנסה להרחיק במקום זה בוקר של דוידוף נו זה חזק, הנה הנגיחה וזה לשם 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 ו